כשאני לא מצליח להירדם ומחשבות יוצאות ונכנסות, אני יושב באולפן שלי וסופר כמה פעמים ראש הממשלה נתניהו נרדם באמצע שיר. ולא ישן, הפרוטקטור אוף ישראל. מה זה? זה המנהיג שלנו בזמן מלחמה, ומלחמה בכמה חזיתות, נתניהו מנהל עכשיו, נגד חמאס, נגד חיזבאללה, והמלחמה שהכי מעניינת אותו, כרגע הציבור מעדיף שאף אחד לא יהיה ראש ממשלה, על פני שנתניהו יישאר. ובין כל האיומים האלה, נתניהו מצא אתמול זמן לבקר ולנקר במכינה הקדם צבאית הדתית בני דוד באלי, שם היה לו חשוב להגיד את הדברים האלה. אנחנו לא נוציא את צה"ל מרצועת עזה, ואנחנו לא נשחרר אלפי מחבלים. כל זה לא יקרה. מה כן יקרה? ניצחון מוחלט. והניצחון הזה, כתוב, יושג לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי, אמר אדוני הצבאות. ברוח. הוא יושג ברוח. רוח? אבל ניסית רוח. מאז 2009 כל מה שאתה עושה זה רוח. הבטחת לחסל את חמאס, בחרנו בך, ואז בנית את חמאס, חיזקת אותו. נתניהו העייף והמובס, מבטיח ניצחון מוחלט על חמאס, בלי שחרור מחבלים, בלי להוציא את צה"ל מהרצועה. בואו, כבר שמעתי על אנשים שהולכים תוך כדי שינה, אפילו אוכלים תוך כדי שינה, אבל לשקר תוך כדי שינה? זה כישרון גדול. מצטרפת אלינו כתבתנו הפוליטית גילי איצקוביץ'. ערב טוב, גילי. ערב טוב, ליאור. גילי, למה לנתניהו היה דחוף באמצע מלחמה ללכת לנאום נאום פוליטי במכינה הקדם צבאית באלי? לאן אתה רוצה שהוא ילך? הביתה. אוקיי, אבל חוץ מזה, לאן אתה רוצה שהוא ילך? לכלא? כן, אבל חוץ מבית וכלא, לאן יש לנתניהו ללכת? ילך לצפון, אין שם אף אחד. ילך לדרום, אין שם אף אחד. ילך לתל אביב, זה מסוכן. כל שלושת השמאלנים גרים שם, מה נשאר? אלי. זאת שיטת האלימינציה. אהבתי, גילי. אהבתי מאוד. תודה. ומה אם נניח ללכת להיפגש עם מפונים, פצועים, משפחות שכולות, משפחות חטופים? מה יש לנתניהו להיפגש עם משפחות החטופים? הרי זה לא יעזור וזה לא יחזיר אותם הביתה, נכון? המנדטים האלה כבר עברו לגנץ ולבן גביר, זה יעבוד. הבנתי. אז זה מסיבות פוליטיות. נתניהו יודע שהימין תכף יכעס עליו כי הוא ישחרר מחבלים במסגרת עסקת חטופים, אז הוא הלך להראות להם שהוא עדיין ימני, והוא עדיין חובש כיפה, ומדבר על ניצחון ורוח. אלה לא רק דיבורים. אין יותר ימני מנתניהו. הוא יודע שכל מי שהיה מעורב בטרור צריך להישאר בכלא, אחרת זה מסוכן מאוד. הם יחזרו לעסוק בטרור. הוא יותר גרוע, הם יהפכו לשר לביטחון לאומי ויתפסו אותו בביצים בקבינט. גם זה נכון, אבל עם כל הכבוד לחנופה לימין, את ראית את נתניהו בסרטון הזה, הוא עייף, הוא גמור, הוא בקושי מחזיק את העיניים פקוחות. למה במקום הביקור המיותר הזה, הוא לא הלך הביתה לישון קצת? ביבי לא ישן, ראש ממשלה זה עבודה של 24/7. או 24/6, אם אתה משקר באלי שאתה שומר שבת. הוא תמיד בכוננות, ישן עם נעליים. זה נשמע לי מוגזם. לא מוגזם כמו מה שקורה למי שמניח את הנעליים על השטיח בבית הזה. גם זה נכון. ותגידי, האנשים שם באלי, שרואים את המנהיג הגדול שלהם ככה, זה לא מביך אותם? נראה לך, הם רק מחכים שנתניהו ירדם. זה כמו עם תינוק. אתה מחכה שהוא ירדם, כדי שתוכל לעשות דברים. לסדר את הבית, לקפל כביסה, לכבוש את עזה, אבל בשקט, שהוא לא יתעורר. איך כובשים את עזה בשקט? ברוח. לא הקשבת לראש הממשלה? ברוח. כן, אני לא יודעת איך זה עובד. אולי זה יעשה לך מס צינון או משהו. לא, לא הייתי בונה על זה. תגידי, גילי, זה לא מסוכן שהאיש שמנהל את המלחמה, האדם לא צעיר, לא מצליח להישאר אפילו בזמן שהוא שר, בעמידה? מה לעשות? הוא ראש ממשלה, אין לו זמן לישון. בלילה יש לו שיחות עם ארצות הברית. כמה הוא כבר מדבר עם הבית הלבן? עם הבן השזוף.
כל יום. וזה הבדל שעות מאוד משמעותי, כי כשאצל ביבי 2 בלילה, בטוויטר של יאיר עדיין 6 באוקטובר. כן, שמנו לב. תגידי, גם בישיבות של הקבינט הוא בקושי מצליח להישאר ער? קשה לדעת. אי אפשר להבין אם הנחירות שלו שם הן כי הוא ישן, או שזאת התגובה שלו לשאלות של מירי רגב. לא, מירי, בפעם השלישית אי אפשר למלא את המנהרות בנוטלה. נו, אז אני שואל אותך, אולי עדיף שהוא ישן במקום למלמל שירים על ביאת המשיח? נתניהו הוא הרי אדם חילוני, הוא לא באמת חושב שהמשיח יבוא. ברור שכן, איזו עוד ברירה יש לו. מה? מה זאת אומרת? אם לא יבוא המשיח, לא תהיה תחיית מתים, ואם לא תהיה תחיית מתים, אז נתניהו יצטרך להסביר איך 1400 איש מתו במשמרת שלו. אז זאת התוכנית, והמשיח גם יחזיר את החטופים הביתה. תראה, ליאור, כשהם חיים, ביבי לא מצליח להחזיר אותם, אבל אם חס וחלילה יקרה להם משהו, אולי המשיח יחזיר אותם, אל תשלול. אני כן אשלול. לא עדיף שנתניהו יגלה אומץ ויקח אחריות גם במחיר של הכיסא שלו, פשוט יעשה את הדבר הנכון? לא יודעת, הוא ישן על זה. לא, באמת, גילי, זה לא הגיוני שבמקום לחתום על עסקה או להציג תוכנית מדינית, או לפחות אופק ליום שאחרי, נתניהו מעדיף להתפלל ולחכות למשיח. זה מה שנשאר, ליאור, זה או שהמשיח יבוא, או שנתניהו ילך. יודעת מה? לאחד מאלה אני כן מוכן להתפלל. תודה רבה לך, גילי איצקוביץ'. בשמחה.